אז אני הולך לאכול 10,000 קלוריות כל שבוע ולהישאר חטוף. זה הצ'יט דיי המטורף שלי. חוקים לאתגר. על כל 10,000 מנויים שיש לי בערוץ, אני ממשיך לאתגר 10,000 קלוריות עוד שבוע ועוד שבוע ועוד שבוע. כרגע אנחנו עם 35,000 סאבים. זה אומר שבמשך 3 השבועות הבאים אני הולך לאכול 10,000 קלוריות כל שבוע. אם נגיע ל-40,000 סאבים, עוד שבוע. נגיע ל-50,000 סאבים, עוד שבוע. 5 שבועות קדימה. חוק מספר 2. אם אני לא מצליח לסיים את 10,000 קלוריות האלה עד השעה 12 בדיוק בלילה, או שאני עולה במשקל בקילו אחד משבוע לשבוע, אני חייב להעלות את כמות הקלוריות של שבוע הבא ב-5,000 קלוריות. זה אומר ששבוע אחרי זה אני צריך לאכול 15,000 קלוריות. חוק מספר 3, מותר קלוריות מנוזלים. וחוק מספר 4, כל שבוע יהיה פה מוצרים אחרים שהם 10,000 קלוריות ואסור לי למחזר את אותו מוצר שאכלתי שבוע לפני. ועכשיו, בוא נלך להישקל. אז השקילה מתחילה ל-77.3 בדיוק כמשקל התחלתי בשבוע הראשון. אנחנו פה עם הארוחה הראשונה, יש לנו פה טימטם שלם, שתי חבילות של שוקולד פרה קראנץ' ובן אנד ג'ריז נטפליקס אנד צ'יל, שבו יש הכי הרבה קלוריות, כל זה עם כוס חלב שאני לא אספור את הקלוריות שלה. בסדר, אמרנו שקלוריות מנוזלים נחשב, אבל יש פה באמת פחות מ-100 קלוריות. אנחנו מתחילים את הארוחה הראשונה שהיא ממש תהיה מתוקה וטעימה. בואו ניתן בראש. ארוחה ראשונה, כמות קלוריות בסוף כל ארוחה, וכמובן שהתחלנו את האתגר קצת מאוחר מאוד מדי, אבל אני לא דואג, 10,000 קלוריות זה סופר קל. השעה עכשיו 11:59, בדיוק בשעה 12 אנחנו מתחילים, תנו עד השעה 12 בלילה, לסיים את כל הארוחות שלנו, ואני תכננתי לי פה ארוחות, יופי יופי, זרוק את זה פשוט על הרצפה. אתגר 10,000 קלוריות, דינג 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 דינג, כל שבוע, שימו סאב לערוץ אם אתם רוצים לראות את זה לעוד שבוע, מתחיל עכשיו, בואו. Oh my God. זה הזמן לצפות לי למטה בתגובות, איזה בן ג'ריז אתם הכי אוהבים. אני פשוט לקחת את הנטפליקס אנד צ'יל כי הוא יותר בקלור. ברן פריספון. בן אנד ג'ריז גמור. וואו, מתוק לי. עכשיו יהיה עוד יותר מתוק, זה היה טעות, הייתי צריך לשמור את הבן אנד ג'ריז, טעות. או מיי גאד. או מיי גאד, זה נשבר. אני דבר יפה. בואו נפתח את הטימטם. כמובן, לטבול אותו בחלב. וואו. מכירים את הקטע עם הטימטם? ביס מפה. ביס מפה. צריך להיות קפה חם או שוקו, אבל זה עדיין עובד. לא אבל. טעים! איכסה. נשאר עוד אחד. זה היה יחסית קל. אז אנחנו... איזה המצאה גאונית. ממש קרוב להיגמר, ממש. שתיים אחרונים. נפלא לקלוריה. בזכרון לארוחה ראשונה. אוקיי, כמות קלוריות של הארוחה הזאת. נהיה לכם פה, נפגש בארוחה הבאה. אז לשייק המיוחד שלנו, אנחנו מתחילים עם שתי כוסות של חלב 3%, לא צריך פה להשתגע יותר מדי עם החלב. ניתן פה נגיעה קטנה של חתיכה אחת של אוריאו, וכף שלמה של קקאו, רק בשביל הטעם, ככה בקטנה. דרך אגב, שימו לב שזה אחלה של שייק שמתאים למסה, לכל מי שרוצה לגדול, מאוד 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 קל להכנה, הרבה מצרכים שתמיד יש בבית, וקל לשתות אותו. אם אתם רוצים לעלות במשקל ולהכניס קלוריות מכל דבר אפשרי, תנסו את השייק הזה.
מפה לגולת הכותרת, שתי כפות קדושות ביותר של חמאת בוטנים. אני הזמנתי חמאת בוטנים ממי פרוטין, וכמובן שזה, אם אני אומר כף, אז אני מתכוון לכף קדושה ביותר. מפה אנחנו מכסים ומשייקשייקים לשייק מדהים. השייק שלנו מוכן, יש לנו פה 750 קלוריות משייק. אם אתם לא רוצים שאני אשתה את הקלוריות שלי, אז פשוט תרשמו לי פה למטה, כי אני מבחינתי רוצה להכניס כמות קלוריות מסוימת, ולא באמת אכפת לי ממה הם. אבל אין לי שום בעיה לעשות 10,000 קלוריות שאני לא שותה. אבל פה רציתי גם להראות את השייקר היפה של אלפא שיש לנו, ומשהו טיפה, אתם מבינים אותי, משהו טיפה חלבי עם זה ביחד, זה משהו טוב, משהו מתוק ביחד עם המלוח הזה, אנחנו ניתן פה סופר סטים בין זה לזה, ואנחנו נסיים את הארוחה הזאת, כמובן, ארוחה שנייה להיום. כמובן שהשייק הזה מושלם למסה. מי שרוצה ומי שעושה מסה יעזור לו מאוד, יש פה הרבה מאוד קלוריות בקצת מאוד משקה, וקל מאוד לשתות אותו וקל מאוד להכניס את זה לגוף שלנו, כמו שאני רוצה כרגע לעשות. וכמו שראיתם בהכנה של השייק, רציתי לשים גם שמן קוקוס ככה לטעם, ככה לטעם המיוחד הקוקוסי שמזכיר לי קצת את תאילנד, אבל לא היה צריך, כי זה היה מספיק קלוריות. זה בדיוק מה שכיוונתי אליו, כי אנחנו רוצים 10,000 קלוריות בסוף היום. אז בלי עוד בלבולים מיותרים, הנה אנחנו בארוחה שנייה, ניחא טוב, בואו נאכל. טוב, אנחנו נתחיל עם הסניידרס. יש לו ריח מדהים. אני רוצה שתראו את זה, אבל אז אני אשים את זה בקערה. מה? הרוב פה אוויר, אבל בוא'נה, תראו איזה יופי. מה זה? זה קצת. בוא'נה, הם רמאים. אני בשוק. אבל תחשבו כמה זה מלא בקלוריות. טוב, טוב, בוא נאכל. אני זרוק את זה, לרצפה. 3, 2, 1. או, זה מילוי. זה מילוי חמת בוטנים, אני לא משמור. מעניין אם הייתי נותן את זה לאחד המתאמנים שלי, הוא היה זורם איתי. מעניין אם המתאמנים שלי בכלל עושים צ'יטים כאלה של 10,000 קלוריות. יש להם צ'יט בתפריט, אבל להגיע ל-10,000 קלוריות, פסיכופתי. אחרון חביב. זה לא נכנס לכל הפה. נקסט, קליק, קריות, אתם חייבים לרשום לי פה למטה מה הקליק האהוב עליכם, כי קריות זה האהוב עליי חד משמעית, וגם יש בו הכי הרבה קלוריות. בואו ניתן את השייק, בואו. איזה טיק. וואו, ממש מרגישים את החמאת בוטנים, תביא לי ממש, ממש מתוק. וואו, טעים. או, לובלי, יא ביוטי. או. ידעתי שאני צריך את זה. איך הם עושים באתגר אוכל בחול כאלה שיש להם זקן? מי שמכיר את בירדס מיץ פוד, אני רוצה להיות הוא שאני הגדול. אנחנו ממש עוד בעד מסיימים את זה. רציתי תכלס את השלט לראות ניב גלבוע תוך כדי, אבל הייתי באטרף מדי. בואו נצפה בניב גלבוע ונאכל. ניב גלבוע פותח לתיאבון, לא? זה מקבל את המליחות מהסניידרס לפני זה. וואו, איזה כיף זה עם המלוח. נגמר. תמות קלוריות של כל הארוחה הזאת, פלוס הארוחה הקודמת. זה היה קל, זה היה סופר איזי. אולי אני אביא את ההמשך? לא, יש לנו עוד ארוחה אחת. הייתם מאמינים? איזה קל זה! וואו, נפגש בארוחה הבאה. אז בין הארוחות חשוב לי מאוד לצאת לאירובי, גם כדי לפנות קצת מקום בבטן לקראת הארוחה הבאה, וגם כדי להגדיל את ההוצאה האנרגטית שלי, כי בסופו של דבר אני לא רוצה לעלות אפילו קילו אחד. או, אני דבר יפה. איזה יופי. תקשיבו, זה עם סוכר. זה מסוכר. זה מלא בשיט. ואחרי זה גם תגיע הפיצה שעדיין בתנור. וזאת הארוחה האחרונה שלי להיום, חברים. מי היה מאמין שנעשה את זה בכזאת קלות? אני ידעתי שאני טוב בזה ואני ידעתי שזה יקרה. ואני ידעתי שזה יהיה פשוט. עכשיו השלב הקשה זה להשאיר את המשקל שלי באותו מצב, כי כנראה אחרי היום אני אעלה הרבה במשקל. והפיצה מוכנה? לא, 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 לא. ליי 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 ליי, איזה יופי של דבר. יש לנו פה ריבועים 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 של פיצה ומשולשים של פיצה. וואו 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 וואו, איזה ארוחה. זה פה יש לנו כמובן, מי שלא יודע ולא מעודכן בעולם הזה, שמים חמת בוטנים תמיד על ופלים, ושמתי חמת בוטנים
מדהימה בתוך קופסה קטנה, אז לא צריך עם כף כמו מסכנים. וזה שמתי פה ברביקיו, שיהיה לי ככה לפיצות, כי קצת יבשות, מגעיל. אנחנו כאן בארוחה האחרונה. תחילים לתת בראש, יש לנו פה ממש ממש הרבה ריבועים, אני לא אכפה יותר מדי, בום. ארוחה שלישית, אני חטוב, בואו נוכל. דיפ יפה. ביס אחד, מכובד מאוד, אבל השפם שלי מפריע. וואי, אני אגיד לך בטעמת, זה יבש מגעיל. נוסה. וואלה, זה לא כזה כיף שחושבים על זה. גם יבש, גם אין פה גבינה בכלל. הכל בצק, בחירה גרועה. אבל בבחירה הבאה אני אשאל גם פה וגם באינסטגרם שלי. תרשמו לי פה למטה, מה הייתם רוצים שאני אוכל בארוחה הבאה, שתהיה 10,000 קלוריות? תחשבו על דברים שיש בהם באמת הרבה קלוריות, שאני אוכל להכניס בארוחה, ולא דברים מגעילים כאלה כמו שאני בחר. אבל כיף לראות, כיף לאכול, תקט פה, הגוע. וואי, השפם, אלוהים! אם אתם רוצים לעשות אתגרי אוכל, פשוט תורידו את השפם. אני כל הזמן לא אעשה אותו, משדר. יאללה, עוד קצת מסיימים. בואו ניתן פה שתיים ביחד, קצת ברביקיו. נייס. ביס אחד לפיצה, ואז 4 שעות לסדר את השפם. טוב, אני לא אקח את שלושתם ביחד, נו. אחד. ושתיים אחרונים ביחד, בלי ברביקיו, נראה לי אני שומר אותו, לא כיף לי. ביס אחרון לריבועים, אם אתם מזמינים פיצות קפואות כאלה, של מעדנות, פשוט אל תזמינו את הריבועים, הם לא טעימו. אלא אם כן, אולי, לא יודע, אולי יצא לי יבש מדי. אני לא אהב. בכלל, מתחיל להתמלא, יש בתוכי המון קלוריות. עכשיו בא לי לעבור קצת למתוק, נעשה חצי מזה ואז כל זה. טוב, אחד בלי חמת בוטנים, בואו ננסה. בום, ואפל, רגע, יש לי עדיין פיצה בפן. אוקיי, ואפל שהוא נראה לי גם קצת יבש. פעים מאוד, וואו. וואו, פעם לעשות את זה עם ברביקיו. הופ, הופ, עבדתי עליכם? תפסתי אתכם? אל תעשו את זה. לא שלב את זה עם ברביקיו. המתוק הזה עושה טוב, המתוק הזה עושה ממש טוב. טוב, נשמע את השלישייה האחרונה, נשים להם חמת בוטנים. בואו נראה כמה יזרום לי חמת בוטנים על זה. זהו, 3. 3 מתוך 6. וואו, אני חמת בוטנים. וואו. יופי, עכשיו זה לא יותר מלכלך. לא רוצה להתלכלך. לא. בלי חמת בוטנים, זה מרטיב לי את השפם. מרגיש לי כאילו אני אוכל לפי השפם שלי. וואי, זה, תקשיבו, זה יבש. של החיים. וואו. וואו. איזה נהדר זה אחרי המתוק. וואו. וואו. באתגרי האוכל שומרים את הקראסט לסוף, בוא נשמור אותו. איזה כיף זה פיצה. עם פיצה רגילה אי אפשר לטעות. לא יכול לדמיין איך אני עושה את זה גם שבוע הבא עם מוצרים אחרים, אבל חייב שתעזרו לי לבחור מוצרים. אני אפתח גם תיבת שאלות באינסטגרם וגם תרשמו לי פה בתגובות בדיוק איזה דברים אתם רוצים שאני אכניס בתפריט של שבוע הבא, בצ'יט של שבוע הבא. עכשיו זה טעים, זה לא טעות בבחירה, אבל פשוט שמתי, זה נראה לי יותר מדי זמן בתנור. אפשר גם במיקרו לחמם את זה. אם זה חיממתי במיקרו, זה יצא בובה. בוא נעשה ביחד. גם ברביקיו, גם ופל, גם פיצה עם זיתים. גועל נפש. גם שפם. אתם יודעים מה הכי לא רציתי? שתכתבו לי בתגובות, איך, איזה מגעיל, איזה אוכל בחרת, מגעיל. עכשיו זה מגעיל, אבל במוח שלי זה היה נשמע מאוד טעים, והיכולת הבישול הגרועה שלי גרמה לזה להפוך להיות לא טעים. טעים אחרונים. כאילו, בא לי לקום לעשות קפה, אבל הקפה הזה יעזור רק לשני אלה. לא לשני אלה, פה גם עוד קצת זיתים זרוקים פה. אחרון חביב,
מביש כל כך. יאה, 12-30 בכל הקראסט, ואנחנו מסיימים את האתגר הזה לשבוע הראשון. רק הקשה נשאר. שתיים אחרונים, חברים. מוזיקה שמחה, ואפשר לעשות... Let's go! הסרט הפנקלוריות סופר סופר דופר איזי, קל מאוד. היה לי מאוד יבש לאחרונה. אוי, אבל אפשר לסכם את זה כחוויה שהסתיימה לה, ותחזור על עצמה שבוע הבא. אוי, אז תודה רבה שצפיתם חברים בסרטון הזה. אשמח מאוד לדעת מה אתם רוצים שאני אוכל באתגר הבא. ואנחנו נראה גם את השקילה של שבוע הבא, בסרטון הבא. תראו אם עליתי במשקל או לא, האם הצלחתי באתגר או לא. מקווה שנהנתם מהסרטון, חלבונים יפים ויקרים שלי. אני הייתי פה, פוצה בטן, אומי גד. אני הייתי שון רלבון, הייתם נהדרים, להתראות.